חתמתי. איפה היינו? היינו ביער עם הזאב ועם הפתחה. בלע אותו, מה יש לדבר? אבל איך הגענו לפתחה הזה, איך הגענו? בגלל ויקטור התל אביבי, מהמסעדה של טרבלוס. בקיצור, יושב לו הויקטור התל אביבי הזה במסעדה ואומר לי, תנחש, הוא אומר לי, מי החזיר הלילה ציוד? מי, אני שואל אותו? ולרו, עונה לי הגרביים. ולרו המיליונר נפטר הלילה, אללה ירחמו. בשביל שתבינו, בזמן ההוא, היו בקושי, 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 בכל הארץ אולי 2.5 מיליונרים, אולי. ושניים מהם היו ירושלמים. לא רק שהיו ירושלמים, היו ספרדים. אחד היה ולרו, אחד היה קוקיה. כל מה שלא היה בירושלים של ולרו, היה של קוקיה. וכל היתר של שניהם. על קוקיה זה היו מספרים שכמו שהיה מליין בכסף, ככה היה קמצן בנשמה שלו. כל כך קמצן היה, שבגרוש שלו היה 13 מין. מרוב קמצנות, כל לירה שהייתה נכנסת לו לכיס, הייתה יוצאת מהמחזור. אין, איך תחבד? יום אחד, בא איזה סוחר אחד מסכן שפשט את הרגל, בא אצל קוקיה באוזן ואומר לו, אדון קוקיה, תלווה לי 100 לירות. אומר לו קוקיה, אני לא שומע טוב באוזן הזאת, תעבור לאוזן השנייה. הולך הסוחר לאוזן השנייה ואומר לו, תן לי 200 לירות. שמע קוקיה 200, אמר לו, תחזור לאוזן הראשונה. אבל ולרו, אללה ירחמו, היה הרבה יותר לארג', וואלה. היה נותן, היה נותן. לא הרבה, ולא לכל אחד, אבל היה לו, לוולרו, היה לו, מסביב לבית שלו, היה לו גדר. גדר יפה, גדר גבוהה, גדר מאבן ירושלמי. משהו, גדר תוצרת חוץ. באמת, גדר. יום אחד יוצא ולרו מהבית שלו ורואה שאיזה קפצן קרוע ובלוע עומד ומגרד את הגב שלו על הגדר. בא אצלו ולרו ואומר לו, תגיד לי תוקמן, אני בניתי כזאת גדר יפה בשביל שיבוא אחד כמוך ויגרד לי את הגדר עם הגב שלו? זה בגלל זה שלא התרחצתי כמה חודשים בך הקפצן, אז הגב מגרד לי. בסדר, אומר לו ולרו, הבנתי, קח 10 גרוש, תלך לבית מרחץ, תתרחץ, תקנה חולצה חדשה ותעזוב לי את הגדר. הקפצן לוקח הכסף, אומר מרסי, הולך. לא עובר יום, יוצא ולרו מהבית שלו ורואה עכשיו 2 קפצנים עומדים ומגרדים את הגב. יאללה מפה, אם אתם לא רוצים משטרה, תיתן לנו, אמרו לו, 10 גרוש לכל אחד מאיתנו, כמו שנתת לקפצן מאתמול, ונעזוב לך את הגדר. זה לא, אמר להם ולרו, זה לא. ההוא המסכן היה לבדו, לא היה מי שיגרד לו את הגב. אתם 2, אתם יכולים לגרד אחד בשני. רק מה, בגלל שהיה לו לוולרו לב רחום, הוא בכל זאת נתן לכל קפצן 5 גרוש ושלח אותם. רק שתדעו שירושלים, כמו שהרים סביב לה, ככה קפצנים בפנים לה. בירושלים על כל סמטה וחצי יש 3 קפצנים שלמים. יש כאלה עובדים עם מטפחת, יש כאלה עובדים עם כובע, יש כאלה עובדים עם בנק לאומי, יש כל מיני. יש בירושלים קפצנים שאם אין לך במקרה עליך כסף, מוכנים לתת לך הלוואה. היה בירושלים קפצן אחד שבמשך כל השבוע היה מבקש נדבה מאנשים ברחוב, ורק ביום שישי היה יוצא מהבית, מרים את הראש לשמיים ואומר, אלוהים, אלוהים, תעשה טובה ותשלח לי איזה לירה, שנעשה את השישי שבת הזה כמו שצריך. וככה כל השנים, אלוהים, אלוהים, תעשה טובה ותשלח לי איזה לירה, שנעשה את השישי שבת הזה כמו שצריך. יום אחד, השכן של הקפצן הזה, שהיה גר מעליו למעלה, ריחם על הקפצן, לקח סל, הכניס בתוכו קצת כסף, ביום חמישי בלילה, הוריד לאט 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 את הסל והכסף עם חבל למטה. בא יום שישי בבוקר, יוצא קפצן מהבית, רואה סל, רואה כסף. סופר, רואה רק 90 גרוש. מרים את הראש לשמיים ואומר, איך זה אלוהים, אני, הלא דיברנו על לירה, לא? פה יש רק 90 גרוש. הוציא השכן מלמעלה את הראש ואמר לו, והסל? וואלה, מה אגיד לכם, קפצנים מהצבע ומהמין שיש בירושלים, הלא לא תמצאו באף מקום בעולם. וכולם עובדים לעינו. פול טיים, יש להם עבודה, אין חופשות, אין הסתדרות, אין שום דבר. אין להם זמן בשבילך, רגע, אין להם זמן. יום אחד, אני זוכר, ישבתי בבית, אכלתי ארוחת בוקר, הייתי לבדי. חיפשתי חברה בשביל להעביר את הזמן. אני מסתכל מהחלון, אני רואה עומד בפינה קפצן, נראה יותר עני מאביון. צעקתי לו מהחלון, הלו, רוצה לאכול את דבר? אומר לי, טוב, למה לא? נכנס, ישר, אכל, דיברנו, הלך. למחרת, אותו דבר, הייתי לבדי, צעקתי לו מהחלון, הלו,
רוצה לאכול איזה דבר? אומר לי, טוב, למה לא? נכנס, ישב, אכל, דיברנו עליו. ביום השלישי, שוב פעם, אתה רוצה לאכול איזה דבר? אומר לי הקפצן, אתה מתכוון שאני אבוא לשבת איתך? אמרתי לו, כן, עשה לי ככה. אמרתי לו, מה ככה? אמר לי, חצי מרשעה, אני לא אוכל בחינם. עכשיו שמעתי, יש בירושלים קפצנים מוכנים לקחת לך גם קרדיט קארט. כשוולרו נפטר, סיפר לי ויקטור התל אביבי דבר שלא ידעתי עליו, וואלה לא ידעתי, שיש מנהג ידוע אצל הספרדים בירושלים, שכשמישהו לא עלינו נפטר מן העולם, אז כל אלה שמלווים אותו לבית הקברות, לפני שהם עוזבים לחזור, הם מוציאים מהכיסים את כל הכסף הקטן שיש להם וזורקים אותו על הקבר. וזה אומרים שזה סגולה בדוקה בשביל לחיות הרבה זמן. וגם בשביל להיפטר מהכסף הקטן. אני רק שמעתי שזה ככה, אמרתי לעצמי, זה בא לך מאלוהים אברהם, יאללה לעבודה. סוף כל סוף, לא כל יום יוצא הזדמנות כזאת שמישהו ממשפחה עשירה כזאת נפטר מן העולם. ההלוויה הייתה עוד באותו יום, והיה לי חצי שעה להגיע מהמסעדה של טרבלוס להר זיתים. טוב, כסף לנסוע לא היה לי, התחלתי ללכת ברגל, וכשרוצים לעשות לך נחס, לא שולחים לך אזהרה מוקדמת. למה שהשמיים פתאום נפתחו והתחיל לרדת גשם מבול שלא השאיר עליי סנטים אחד יבש. בסוף הגעתי לבית הקברות, עייף תיכו, רטוב כמו ספונג'דור, נראה כמו שלולית. וככה אני מחכה בשקט, מחכה, מחכה, מחכה. אחרי שעה גמרו את כל ההתפללויות שלהם, אני רואה שכל המשפחה שלו מתחילה להתפזר, בלי לזרוק על הקבר אפילו מיל אחד שחוק. מה זה? עבדו עליי? מה, אני עשיתי את כל הדרך בגשם עד פה לחינם? נה! אני אראה להם מי זה אברהם סורמן לו. וככה, כמו שאני כולי מים חזרתי ברגל לירושלים, ישר לבית של ולרו. ובשביל שתבינו, אני את ולרו לא ראיתי בחיים שלי. אבל איך שהתחלתי לעלות אצלו בבית במדרגות, התחלתי לתת מכות עם הראש בקיר, ולבכות ולצעוק בקולי קולות, וואי עליי, וואי עליי! איך הלכת מאיתנו ככה, אחי אהוב ולרו? איך עזבת אותנו בפתאומיות שכזאת, בלי... אבל כשראיתי שזה לא עוזר, ואף אחד אפילו לא מסתכל לכיוון שלי, הלכתי, הורדתי את התמונה שלו מהקיר, קראתי אותה מהמסגרת זהב שלה, התחלתי לנשק אותה, והמשכתי לבכות ולצעוק בקולי קולות, עד שכל ירושלים עמדה על הרגליים. בסוף, היה שם אחד שהכיר אותי מהביליארד בקינג ג'ורג'. ניגש לגברת ולרו ואמר לה, תראי מדם, אני את הזבון הזה מכיר טוב מאוד. זה בלי 5 לירות לא ילך מפה. וככה נהיה, נתנו לי 5 לירות ואמרו לי, איזה שלום, תהיה בריא, כל טוב לך. הבנו, כל טוב, רק את התמונה תשאיר לנו פה. חס ושלום אמרתי, חס ושלום, את התמונה שלו אני מוכרח לקחת למזכרת, מוכרח. אבל אחרי שנתנו עוד 2 לירות, השארתי להם גם את התמונה. למה שגם אמרו לי שזאת בכלל לא הייתה התמונה שלו, אז מה נסחב אותה איתי? אבל את המסגרת לקחתי איתי למזכרת, וואלה לקחתי. אחרי זה כמה זמן ספרו לי שגם קוקיה נפטר, אבל הלוויה שלו של זה כבר לא הלכתי. למה אצל זה גם אם מישהו היה זורק גרוש, היה קוקיה קמצן מוציא את היד מהקבר ולוקח את זה מכולו. את ולרו דווקא פגשתי לא מזמן למעלה בשמיים. הכרתי אותו על פי המסגרת. בן אדם מלא נשמה ולרו הזה, וואלה מלא נשמה. אמרתי לו פעם, דיברנו, אמרתי לו, תראה מה זה עולם ולרו, אמרתי לו, תראה מה זה עולם. כשהיינו למטה, איפה היית אתה? איפה הייתי אני? עכשיו כשאנחנו למעלה, הנה אתה, הנה אני. אמר לי ולרו, וואלה אתה צודק, הוא אמר לי, אחרי הכל, מה זה בן אדם עשיר? בן אדם עשיר זה בן אדם עני, רק עם כסף. אבל עכשיו, תודה לאל, כסף לא משחק תפקיד למעלה בשמיים. שם הכל on the house, חופשי, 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 מה שאתה רוצה. וואלה, הנה יצאנו לטיול מאורגן, ולרו ואני לא עלה לנו גרוש. טיול עולמי, עולמי. את הטיולים האלה מארגנת החברה להכרת השמיים. בשיתוף עם חברת סקייטוס. הטיול הזה, שנמשך 2011 יום, כולל ביקור בכל הרקעים. לא, לא, חוץ מהרקיע השווי, חוץ, חוץ, מה שנכון נכון, שלשם נכנסים רק צדיקים, קדושים, נביאים וכל ההוז אנד הוז.
אבל זה כולל סיורים ודרכים בשביל החלב, שיט אווירי מעל הסמבטיון, רחצה לילית בנחל פישון, מה עוד כולל? זה כולל גם ביקור מאורגן במופע אור קולי על בריאת העולם, בהשתתפות הצוות המקורי. זאת אומרת, הנחש, אדם, חווה, אגר, ישמעאל, אברהם, יצחק, עשיו, וואלה, ראית את עשיו, מטר ממני עמד, כל יד ליפה. בכלל, באופן כללי, לא משעמם למעלה. וואלה, לא משעמם. יש חיי חברה, יש יציאות, יש ברים, יש מועדונים, יש מסעדות. המועדון הכי אין שמה, זה המועדון של רחב. הזונה, הזונה. בשביל להשיג שולחן במועדון שלה, אתה צריך לעשות רזרוויישן 112 שנים מראש. הולך לה לשרמוטה. בכלל, מה אין לך שם? קונצרטים, פסטיבלים, אופרות, הכל. מה בא לך יש? ובאודיטוריום אליהו הנביא, בכל יום רביעי יש שבת תרבות. כל יום רביעי. והכל על רמה, הכל. הנה, לפני שבוע הייתי, היה דיון על הנושא, מניין באנו ולמה דווקא משם. השתתפו בדיון קהלת, אלברט איינשטיין, יהושע בן נון וטרזן. ומי עמך? מרלין מונרו, גרי קופר. איפה? תגידו לי אתם, איפה תמצאו נבחרת כזאת פה על במה אחת? איפה? אין. אין. למה? הכי טובים הם למעלה. הכי טובים, לא שפה למטה אין כאלה טובים ומוכשרים. יש ועוד איך יש. רק מה, הבן אדם, הלא כל זמן שהוא חי, בקושי יגידו לו בפנים מילה טובה. אבל איך שהוא צורר את נשמתו בצרור החיים והולך, מתחילים כולם לעשות עם הראש, אוח, אוח, אוח. איזה בן אדם מוכשר שהוא היה, אוח, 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 אוח. איזה בן אדם נפלא שהוא היה. וכשאתה שואל, טוב, למה לא אמרתם לו את כל זה כשהוא היה עדיין חי? איפה הייתם? יש פתגם, הם עונים לך, יש פתגם שאומר, אין אומרים את שבחו של אדם בפניו. כי הלאומי. מה זאת אומרת אין אומרים את שבחו של אדם בפניו? אני לא מבין. אז למי צריך להגיד את שבחו של אדם? למי? ללמפה? לעוזראים? לבלטו? למי? ואם אתם שואלים אותי, זה המצאה של העולם התחתון, הפתגמים האלה. אצלנו למעלה, יטריות כאלה לא אוכלים כבר מזמן. מי זה? מי זה שממציא את הפתגמים האלה שנראה אותו פעם? איך הוא נראה? כמו הפתגם המאפן ההוא, איך הוא נקרא? אין מסכים בשעת הסעודה. מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זאת אומרת אין מסכים בשעת הסעודה? אז איפה מסכים? בשעת ההמלטה? בשעת סידור המיטה? איפה? ואם אתם שואלים אותי, מסכים רק בשעת הסעודה. זה המקום, ככה האוכל יורד לך לאט לאט, מתעכל לך טוב טוב, רק וחשים לא מסכים בשעת הסעודה. מוכרחים לשיח, מוכרחים. הנה הצרפתים, למה הם צרפתים? למה שהם מסכים בשעת הסעודה? אם הם לא היו מסכים, הם היו קורדים. והפתגם ההוא, שמעתי לא מזמן, איך היה הפתגם ההוא? מצא אישה, מצא טוב. מצא אישה, מצא... תאמינו לי, את הפתגם הזה המציאה אמא של ושתי. מצא אישה. היה לי חבר אחד, קראו לו אלבלק. אלבלק. יום אחד הלך האלבלק הזה ברחוב, מצא אישה. מרוב שאהב אותה, היה מביא לה כל יום או בומבוניירה, או פרחים, או עוגת מרציפן. מרוב שמצא חן בעיניה, התחתנו. וגם אחרי החתונה, כל פעם שהיה בא ביתה מעבודה, היה מביא לה או בומבוניירה, או פרחים, או עוגת מרציפן. וככה, כל יום, באופן קבוע, או בומבוניירה, או פרחים, או עוגת מרציפן. בומבוניירה, או פרחים, או עוגת מרציפן. בומבוניירה, או פרחים, או עוגת מרציפן. יום אחד, חזר המסכן הביתה בלי כלום. שכח.
הסתכלה עליו אשתו ואמרה לו, מה זה? לא ידעתי שיש לך קרחת. אומר לבעלה, מה זאת אומרת? אלו אצלי הקרחת זה עוד מלפני החתונה. אומרת לו אשתו, מה באמת? לא שמתי לב, למה שעד היום הייתי עסוקה או עם הבומבוניירה, או עם הפרחים, או עם המרצפן. מצא אישה, אומרים לי, מצא, תאמינו לי, פתגמים כאלה, צריך להרוג אותם כשהם קטנים. אהלן קדוש, איזה הפתעה עשית לי קדוש. אז מה, הילד נשאר אצלך? יופי, יופי. סדמחת אותי, פעם ועם האישה נפרדתם? היה קשה? שזה חשוב, תגיד לי, היה קשה? לא, אז תגיד. כמו שאמר שלמה המלך, הרבה יותר קל להתחיל עם אישה מאשר להיפטר ממנה. והוא יודע מה הוא אומר המסכן, למה הוא נשאר עם 1,000 נשים בסטוק. תנחשו, מה כולם שואלים אותי מהרגע שהגעתי? איך הגיהנום אברהם? איך הגיהנום חמה, שורפה, ואיך האוכל? ואם אתם שואלים אותי, זה מהפחד. הם שואלים רק מהפחד. על גן עדן למשל, אף אחד לא שואל כלום. בטח, ולמה שישאלו? הלא בין כך הם לא יגיעו לשם. לפחות לא בהתחלה. למה שבהתחלה, דבר ראשון, כולם הולכים לגיהנום. כולם, בלי יוצא מן הכלל. אפילו אם אתה הבן של הכותל המערבי. כולם, כולם, כולם. אחר כך יש בית דין צדק, משפט, מחליטים. האמת, אין לכם ממה לפחד. זאת אומרת, יש לכם ממה לפחד, אבל לא יותר ממה שפחדתם עד עכשיו. כדאי רק שתדעו שהעונש זה לא הגיהנום, העונש זה הדרך לגיהנום. עד שאתה מגיע, למה הגיהנום איפה הוא? בג'הנם! לא רחוק מגן עדן. מה לא רחוק? למעלה גן עדן, למטה הגיהנום, בחניון. בשביל שתבינו, רצפת השי של גן עדן נוגעת בתקרת הזפת של הגיהנום, ככה. היה מקרה, אל תשאלו מה היה. היה מקרה שכל השמיים לא הפסיקה לדבר, אל תשאלו מה היה. אל תשאלו. יום אחד נהיה חור בתקרה של הגיהנום, וכל הלכלוך והעשן והזפת והריחות הרעים התחילו לעבור מהגיהנום לגן עדן. ובגן עדן זה ידוע שיושבים אנשים שהאפטר שם הוא נר ללחיים והדאודורנט לא ימוש מבית שחיים. אז מיד התקשרה הנהלת גן עדן לוועד עובדי הגיהנום ודרשה לתקן את החור ללא דיחוי. אבל אלה מהגיהנום שגם ככה החיים שלהם בזבל, ענו לגן עדן ואמרו לנו לחינוך לא מפריע, אתם רוצים תתקנו אתם. ואלה מגן עדן אומרים אנחנו לא נתקן, אתם תתקנו. תתקנו לא נתקן, תתקנו לא נתקן, עשו משפט. עשו משפט, הגיהנום זכה. למה? למה שכל עורכי הדין הטובים יושבים שם. אני מה המזל שלי אבל? אני מה המזל שלי? אני המזל שלי זה שלמרות שקיבלתי אותה גיהנום, אני עושה את העונש למעלה בגן עדן במסגרת עבודות חוץ. פעם בתור ברמן, פעם בתור דורמן, פעם בתור יסמן. מה שמה? וואלה לא אכפת לי, לא אכפת לי. פעם הייתי אפילו ווקמן. יוצא מהגיהנום בבוקר, חוזר בערב. ולהגיד לכם? רק אחרי שאתה יוצא מהגיהנום לגן עדן, אתה רואה איך יצאת מחושך לאור גדול. לאור גדול. בגיהנום אף אחד לא סובל את השני. אדם לאדם, פרא אדם. קנאה, שנאה, צרות עין בגיהנום, זה כל יום מצרך החודש. בשביל שתבינו איזה סוג של אנשים מגיע לגיהנום, אני מוכרח לספר לכם שביום הראשון שבאנו, לקחו את כולנו שורות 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 לאיזה אולם גדול. אני נכנס, מה אני רואה? לא תאמינו. אנשים יושבים מסביב לשולחנות, מלאים מכל טוב העולם. כבד אבז, ברווזים, עופות, דגים, בשר, פפסים, קולות, שמפניות, מכל טוב. רק מה? לא אוכלים. לא אוכלים. אני מתקרב, אני רואה, שמו להם שולחנות ברוחב של 2.5 מטר כל אחד, ונתנו לכל איש מזלג באורך של 2.5 מטר. וכולם יושבים ככה. אני שואל אחד, למה אתם לא אוכלים? אומר לי, איך נאכל? איך נאכל עם מזלג באורך של 2.5 מטר כשהצלחת פה? איך נאכל? אמרתי לו, טוב, למה שכל אחד מכם לא ייקח את המזלג שלו ויאכיל את זה שממולו? הסתכל עליי האיש ואמר לי, אני אתן למישהו אחר לאכול? על גופתי. אבל לא חבל, אמרתי לו, לא חרם, הלוא ככה גם אתה לא תאכל. אמר לי, נכון, אתה צודק, אני לא אוכל, אבל גם הוא לא יאכל. מה אגיד לכם,
לא. עולם לא קל. גיהינום, מאיזה צד שלא תסתכלו, לא. ואלה שמה, למעלה, יותר גרוע אלה מה-CIA. יודעים עליך הכל. דבר ראשון, איך אתה בא, פותחים את התיק שלך. ושם רשום הכל, הכל. איפה, עם מי ולמה, מתי, למי וכמה. הכל. כל בז שעשית, וכל טז שהתכוונת לעשות. ורק על סמך התיק הזה מחליטים איפה תהיה. בגן עדן או חס וחלילה, בגיהינום. אצלי, אני זוכר איך שבאתי, פתחו את התיק שלי, הציצו לעמוד הראשון, קיבלו קורצ'לוס בעיניים, סגרו, אמרו לי, אתה מגן עדן תשכח. ולמה? למה שמתברר שכל הצחוקים והשטויותים שעשיתי בחיים נחשבים שם למעלה לאבונות וחטאים. אבל אנחנו ידענו, לימדו אותנו, אמרו לנו, היה הסברה, היה השכלה, מה היה? מה היה? היה א', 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 ב', א', ב', ב'. ואיפה שהייתה הפסקה, שמן קיק. אז מה יכול לצמוח מדבר כזה? או קולורבי או אחד כמוני. וואלה, לא ידענו באמת התורה של... הנה, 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 הנה. כמו המקרה שהיה לי עם אחד, נביל מוסטפה נשרן. עבדתי אז נהג טקסי. אני זוכר יום אחד בבוקר, מוקדם, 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 מוקדם. אני יושב בתחנה בבן יהודה, ופתאום יש לי טלפון מהנביל מוסטפה נשרן הזה, שאני הייתי עובד בשבילו הרבה. והנביל הזה היה סוחר ערבי נוצרי, שהיה לו בית יפה בשייח ג'ראח. כשבאתי אצלו לשייח ג'ראח בבית, סיפר לי המוסטפה נשרן שאשתו היפה, פדיחה, נפטרה על הירחמה. וביקש אותי לנסוע דחוף לרובע הארמני בעיר העתיקה אצל נגר אחד ששמו אמסמסיאן ולקנות ארון קבורה בשביל אשתו ושיהיה סוג א' א'. הוא גם נתן לי את המידות של האורך, הרוחב והעוקם של אשתו וגם כן נתן לי שטר של 100 לירות אנגליות. הגעתי לארמני, נתתי לו את המידות, אמר לי תבוא בעוד חצי שעה, הארון יהיה גמור. הלכתי, שתיתי כמה קפאים, שחקתי כמה ששבשים, חזרתי, אמר לי ארון מוכן. שאלתי אותו כמה? אמר לי 80 לירות. נתתי לו את המאה וחיכיתי לעודף. אומר לי, אין לי עודף על הבוקר, הוא אומר לי. אין לו עודף, אין גם לי עודף, מה עושים, מה עושים? וככה, כמו שאני חושב מה לעשות עם העודף, פתאום אני רואה בקצה של הנגריה ארון קבורה קטן. שאלתי אותו, תגיד לי, כמה עולה ארון כזה? אומר לי, 10 לירות. אמרתי לו, טוב, אתה יודע מה? אז במקום העודף 20 שמגיע לממך, תן לי שני ארונות קבורה כאלה קטנים. לקחתי את הכל על הגג של הטקסי, הגעתי לנביל הביתה, הורדתי לו את הארונות. מסתכל נביל על שני הארונות הקטנים ואומר לי, מה זה? אמרתי לו, מה זה, מה זה? נתת לי 100 לירות. הארון של אשתך עלה 80, לא היה לו עודף, במקום עודף הבאת לך שני ארונות קבורה קטנים. בשביל מה? שואל אותי נביל. בשביל מה? אני ערף אמרתי לו, שיהיה, בשביל הילדים. ואלה למעלה רשמו לי את זה בתור עבון, זה צודק? מה, אני השם של הארמני לא היה עודף? וואלה, אין צדק, תאמינו לי, אין צדק. אין צדק. איך היה אומר חיוצ'ו עם הגיבנת? אם היה צדק בעולם, דבר ראשון, הגיבנת שעליי הייתה על מישהו אחר. מה כן, אבל? מה כן? הוא אהב אותה, נביל. הוא אהב אותה, את פדיחה. מה זה אהב? כמו משוגע. אהב אותה יותר מפרד אסטר את ג'ינג'י רוג'רס בסרט ציירים לנצח שראינו בקולנוע רקס. וזה למרות שהיא הייתה נשואה כבר מקודם המסכנה לאיזה אחד סעיד ברני שהיה חתיאר זקן ואבל אסלים קבלות. וכל הזמן היה חושב הנביל המאוהב הזה מה לעשות, איך לעשות בשביל להוציא מהברני את הפדיחה. יום אחד בא לו רעיון בראש. הלך אצלם בלילה וחיכה בחוץ על יד החלון עד שנכנסו למיטה והלכו לישון. כשהלכו לישון, התקרב לאט לאט נביל לחלון והתחיל לצעוק מבחוץ. תקום ברני, תקום! מישהו שוכב במיטה עם אשתך! הברני שומע צעקות, מתעורר, קם, רואה אשתו פדיחה יושנת על ידו והכל בסדר, אומר לעצמו, בטח חלמתי איזה חלום רע. חוזר לישון. אחרי רגע, צועק עוד הפעם נביל מבחוץ. תקום ברני, תקום! מישהו שוכב במיטה עם אשתך! קם הברני עוד הפעם, מזיע כולו, מסתכל אשתו על ידו, שקט מסביב, אין אף אחד, חוזר לישון, איך ששם את הראש, ברני, ברני, מישהו שוכב, פה לא יכול יותר הברני לסבול, קם מהמיטה, הלך, לקח מקל, ויצא החוצה לחפש מי זה שצועק ככה.
איך שיצא הברני דרך הדלת החוצה, קפץ נביל דרך החלון ישר על המיטה ושכב על יד פדיחה. והברני מסתובב בחוץ, מחפש מי צועק, מי צועק, ולא מוצא אף אחד, מתקרב לחלון, מסתכל מבחוץ לתוך החדר ואומר לעצמו, וואלה, מפה זה נראה כאילו באמת מישהו שוכב במיטה עם אשתי. וואלה, מה אגיד לכם, אבון, לא אבון, אבל העולם בלי צחוק היה נראה עצוב. וואלה. חלום, חיית אבוי כמו חלום. אני לא מאמין. וואלה, לא מאמין. אני פה, אתם פה, במועדון הזה, כאן. מי היה מאמין? וואלה, מי היה מאמין? והייתי נותן הכל, תאמינו לי, הכל, שרק לא יעירו אותי מהחלום. אבל יעיר, יעיר. כמו שאני מכיר את העולם, תמיד יש איזה שד בצורה של סדרן עם סטופר ביד, שבא, מכבה את האורות, פותח את הדלתות ואומר, זהו, נגמר. אבל אם יש לכם מזל, והסדרן הזה עסוק באיזה מקום אחר, אתם יכולים להמשיך ולהיות פה עוד קצת זמן. אך, אבל בשביל שדבר כזה יקרה, צריך שיהיה לכם גם שכל, גם מזל. וזה כבר לוקסוס. היה, וואלה, היה אחד כזה עשיר שהיה לו גם שכל, גם מזל. יום אחד השכל שלו אומר למזל, תדע לך שאני עשיתי את האיש הזה עשיר. שטויות, אומר לו המזל, זה הכל בא לו בגללי. אומר לו השכל, וואלה, בן אדם בלי שכל, מה שווה לו המזל? אם זה ככה עונה לו המזל, הנה אני עוזב אתכם, ונראה איך תסתדרו בלעדיי. ואיך שהמזל עוזב אותם, כל האסונות שיש בעולם נפלו אחד אחרי השני על האיש העשיר הזה. כל האוניות שלו טבעו, הבנקים נשדדו, בתי המסחר נשרפו, וכל העסקים שלו פשטו את הרגל. בסוף, מה אגיד לכם, המסכן, לא היה לו אפילו מה לאכול. יום אחד, הולך העשיר לקצב ואומר לו, תן לי בהקפה 2 קילו בשר, אשלם לך כשיהיה לי. אומר לו הקצב, בבקשה, אם תוך 3 ימים לא תשלם לי, אני חותך לך מהגוף שלך 2 קילו בשר. עברו 3 ימים, לעשיר לא היה לשלם, בא הקצב לחתוך לו בבשר, מתחנן אליו העשיר ואומר, אל תהרוג אותי, אל תהרוג אותי, אתה יודע מה? בוא נלך לבית המשפט. מה שהשופט יחליט, יחליט. בדרך לבית המשפט, נתן העשיר לא בכוונה דחיפה לזקן אחד שהלך עם הבן שלו, הזקן נפל מת, בא הבן צועק ואומר לו, אתה הרגת את אבא שלי, אתה תשלם לי על זה. אומר לו העשיר, תראה חבוב, אני בן כך בדרך לבית המשפט. אז תבוא גם אתה. וככה הם הולכים, הולכים, פתאום החליט העשיר לברוח מהם, ראה בית, רץ, פתח את הדלת, ולא ידע המסכן שמאחורי הדלת עומדת אישה בהיריון. מהמכה של הדלת נפלה האישה והפילה. אתה הרגת את התינוק שלי, צועק הבעל שלה, ואתה תשלם לי על זה. אומר לו העשיר, תראה חבוב, כבר 2 הולכים איתי לבית המשפט, אם אתה רוצה, תבוא גם אתה. וככה הולכים איתו 3, הולכים, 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 פתאום הם רואים חמור שוכב באמצע הרחוב, ואיש אחד צועק, תעזרו לי, החמור שלי נפל, תעזרו לי, החמור שלי נפל. בא העשיר לעזור לו, תופס לחמור בזנב בשביל להרים אותו, נקרע הזנב, נשאל אצלו ביד. אתה הרגת את החמור שלי, צועק לו בעל החמור, ואתה חייב לי חמור. אומר לו העשיר, תראה חבוב, אתה רואה את כל השיירה הזאת מאחורה? זה לא הפגנה, זה כולם איתי לבית המשפט. אז אם אין לך מה לעשות היום, תצטרף. כשראה השכל מה כוחו של המזל, אמר לו, די, אני מבקש סליחה, אתה צודק, אני נכנע, עכשיו רק תעשה משהו בשביל להציל את הכבוד שלי. סלחתי לך, אומר לו המזל, סלחתי לך, ועכשיו שים לב, מה קורה כשהמזל נכנס לתמונה ומתחיל לעבוד? הגיעו לבית המשפט, קם הקצב ואמר, העשיר הזה קנה אצלי בהקפה 2 קילו בשר, והיה בינינו חוזה שאם הוא לא ישלם לי, אני חותך לו מהגוף שלו 2 קילו בשר. אומר לו השופט, אתה לא מתבייש? אתה רוצה להרוג בן אדם בגלל 2 קילו בשר? תתבייש לך ותן לו 200 לירות תנועת פיצויים. מיד, תן לו 200 לירות. נותן הקצב 200 לירות לעשיר. שואל השופט השני, כן, מה איתך? אומר השני, אבא שלי הלך ברחוב, והעשיר הזה נתן לו דחיפה, ואבא שלי נהרג. טוב מאוד, אומר לו השופט, טוב מאוד, שאבא שלך לא ילך ברחוב כשדוחפים. ועכשיו תן לו 200 לירות מס פיצויים. 200 לירות! גם השני נותן 200 לירות. שואל השופט השלישי, כן, מה איתך? אומר השלישי, אשתי עמדה מאחורי הדלת, והעשיר הזה נתן מכה בדלת, ובגלל זה היא הפילה. יופי, אומר לו השופט, יופי. אז מה הבעיה? תן לו את אשתך והוא יעשה לך ילד אחר. מה פתאום שאני אתן לו את אשתי, אומר השלישי. אתה לא רוצה לתת? טוב מאוד! אז תן לו 300 לירות מס פיצויים. כשראה בעל החמור לאיזה שופט הוא נפל, גם חיבר והתחיל לרוץ לכיוון הדלת, קורא לו השופט ואומר לו, הלו, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה, איתך עוד לא גמרתי, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה.
אתה, מה יש לך להגיד לי? אומר לו בעל החמור, לא אדוני השופט, אני עכשיו נזכרתי שהחמור שלי מההתחלה היה בלי זנב. כשהמשפט נגמר, אמר המזל לשכל, אתה רואה? מה אמרתי לך? מה שווה שכל אם אין לך מזל? ועכשיו בוא, יאללה בוא, בוא נלך לטייל. וככה המזל לוקח את השכל, הולכים, מטיילים, מדברים, מספרים, נהיה ערב, התעייפו, הולך המזל, נשכב לנוח באמצע הכביש. אומר לו השכל, אתה אין לך שכל? באמצע הכביש? חושך, יבוא אותו, לא יראה, ידרוס. אל תפחד, אומר לו המזל, לא ידרוס. והולך לשכב באמצע הכביש. אבל השכל, שיש לו שכל, ליתר ביטחון, הולך ויושב על המדרכה. פתאום מגיע המסעית, הנהג רואה מישהו באמצע הכביש, לוקח את כל ההגה ימינה. היה שכל. כן, כן. איך היה אומר חיוצ'ו עם הגיבנת? כשהמזל שלך עובד, אתה יכול לנוע. איזה בן אדם היה החיות שלה, איזה בן אדם. היה לו פה מפיק מרגליות, וואלה. בן אדם באמת משכמו, משכמו. תאמין, רק מה, המסכן, היה לו גיבנת על הגב. גיבנת. קבר רחל, מכירים? פחות או יותר. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בירושלים יש אמונה שאם נותנים שלוש מכות טוי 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 על גיבנת, זה מביא מזל. אז כל יום שבת שהיה הולך חיוצ'ו לאימקה למשחק של ביתר ירושלים, היה בדד השמנה על הקבוצה, ולפני המשחק בשביל המזל היה עושה טוי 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 על הגיבנת של חיוצ'ו. נגמר המשחק, חטפה ביתר שלושה גולים. שבת אחרי זה בא עוד הפעם דדש, עושה טוי טוי טוי, חוטפת ביתר ארבעה גולים. שבת אחרי זה בא עוד הפעם דדש, עושה טוי טוי טוי, חוטפת ביתר שישה גולים. בשבת שאחרי זה, כשבא דדש לעשות טוי טוי טוי, אמר לו חיוצ'ו, תעזוב לי את הגיבנת ותחליף את השחקנים. ונוסף לכל הצרות שלו גם, נוסף לכל הצרות שלו, לא היו לו ילדים. לחיוצ'ו, לא היו לו ילדים. טוב, וגם איך יהיו לו ילדים אם לא היה לו אישה? ואיך יהיה לו אישה עם כל הבגז הזה שהוא סוחב? יום אחד נמאס לו הכל, קם והלך לחכם ספורטה ואמר לו, חכם ספורטה, הגיבנת שלי לוחצת לי על החיים. בטח לוחצת, אומר לו חכם ספורטה, בטח לוחצת, אתה צריך בן זכר, תביא לעולם בן זכר, תיעלם לך הגיבנת, ובא לציון גואל. ואישה שואל חיוצ'ו, טוב אישה, מאיפה? אומר לו חכם ספורטה, אתה תלך אצל השטחן ארמוזה, והוא כבר ימצא לך אישה על פי המידות שלך. הולך חיוצ'ו אצל השטחן ארמוזה, מסתכל ארמוזה, השטחן על חיוצ'ו, מסתכל, מסתכל, ומאיזה צד שהוא לא מסתכל, הוא רואה שלפניו לא עומד קלאר גבל מהסרט חלף עם הרוח, שראינו בקולנוע ציון, אז הוא שידך לו את הבת של מיימרן מהדגים, לוצ'ה. שחוץ מזה שהיא הייתה צ'ינצ'ה, היו לה פנים של קרפיון, נשמה מלאה קסקסים ושכל של ברבוניה. בקיצור, זה לא היה אישה, זה היה פיגוע. הסתכל עליה חיוצ'ו ואמר לעצמו כפרת אבונות. תמיד ידעתי שאוהבה היא עיוורת, אבל לא ידעתי שהיא גם חרשת וצולעת. אך, אבל מה לא עושים בשביל בן זכר? מה לא עושים? התחתנו, עברה שנה. עברו שלוש, חמש שנים עברו, ושום דבר, לא בן, לא זכר. חוזר חיוצ'ו לחכם ספורטה ואומר לו, חכם ספורטה, אמרת לי תתחתן, התחתנתי, אבל בן זכר מזה לא ראיתי. התפלא חכם ספורטה, רגע, רגע חיוצ'ו, תגיד לי, ובלילה, אתה יושן עם אשתך באותה מיטה? איך באותה מיטה, שואל חיוצ'ו, איך, אם היא בועטת, איך? אם היא בועטת, תבעט בה בחזרה, זה לא מענייני. קודם כל, ודבר ראשון, תישן איתה באותה מיטה. עכשיו תשב שם חיוצ'ו ותשמע אותי טוב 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 מה יש לי להגיד לך. תפתח טוב את האוזניים. עכשיו חיוצ'ו, כשאתה יושן כבר עם אשתך באותה מיטה, והלילה נהיה לילה, הכי לילה שיכול להיות בלילה, תחתום את האוזניים, אתה צריך להוציא את המכחול שלך ולשים אותו בתוך השפופרת.
על איזה מכחול מדבר כבודו, שואל חיות שלו? אני אין לי מכחול. יש לך חמור, בטח שיש לך, כל גבר יש לו עליו מכחול. טוב, נגיד, אומר חיוצ'ו, נגיד שמצאתי את המכחול, נגיד. השפופרת איפה? אצל אשתך. אצל אשתי? כן, אצל אשתך. אם תחפש טוב בפינות, אתה תמצא אצל השפופרת. על אחריותי. עכשיו תקום חיוצ'ו, תקום, תחזור הביתה. תחזור הביתה, וכשיבוא החושך, תעלה בשעה טובה על משכבך, תוציא את המכחול שלך, ולאט לאט, בזהירות, שים אותו בתוך השפופרת, ובא עליך הפסוק, זה השער לאדוני צדיקים יבואו בו. לא עברה שנה, ולחיוצ'ו במזל טוב נולד בן זכר. אני זוכר, וואלה זוכר, זה היה ביום הכרזת המדינה, פגשתי אותו בכיכר ציון. כל ירושלים הייתה שם, שערו, רקדו, עם ישראל חי, עם ישראל חי. ורק חיוצ'ו עומד בצד, בשקט, עצוב. באתי אצלו, אמרתי לו, אתה מה יש לך את החיוצ'ו? אתה מה יש לך? אתה תשמח! תשמח, נולד לך בן זכר, הקימו מדינה, עם ישראל חי. הסתכל עליי חיוצ'ו ואמר לי, בן זכר, נכון, הקימו מדינה, נכון, עם ישראל חי, אבל אני, עם הגיבנת שלי, נשארתי. אני לא יודע אם אתם שומעים, אבל זה בדיוק הזמן עכשיו שהשמיים מתחילים לרדת. וזה גם בדיוק הסימן בשבילי עכשיו, להתחיל לעשות הכנות בשביל לחזור, שאני לא רוצה להרגיז אותו, את המלאך גבריאל. שתהיו לי בריאים. יאללה, להתראות. רק לא בקרוב, אה? לא בקרוב. קחו את הזמן שלכם, קחו. גן עדן זה גן עדן של מקום. בייחוד הרקיע השביעי. האמת, אני אלו ברקיע השביעי לא הייתי. אבל אלה שהיו שם מספרים שאין כזה מקום בכל העולם. אומרים שזה עולם מלא שמש, ציפורים, יופי ואהבה. ואומרים ששבעה נהרות של מים טהורים וקדושים זורמים שם גם ביום וגם בלילה. וגם כן נהרות של חלב, של יין ושל דבש. ולאיפה שאתה לא בא אומרים, ולאיפה שאתה לא הולך, אתה רואה צדיקים. בכל מקום רק צדיקים. ואומרים שעל כל צדיק אחד יש שישה מלאכים שמשרתים אותו ונותנים לו את הכבוד המגיע לו. זה מה שאומרים. להגיד לכם את האמת, אני בעיניים שלי את כל זה לא ראיתי. יכול להיות שזה ככה, יכול להיות שזה לא ככה. בשביל זה, ליתר ביטחון, כל זמן שאתם יכולים לשתות את החיים שלכם פה עד הסוף, תשתו. תהנו ממה שרק אפשר, מהסלט ירקות. מהשמש של הבוקר, מארצות רחוקות, מהגבינת עיזים, מהריח החם של הסדינים בחורף. תעשו הכל שהטיול שלכם בעולם הזה יהיה כמה שיותר יפה, כמה שיותר מעניין וכמה שיותר ארוך. יותר ארוך, יותר ארוך. למה שבסוף בסוף, נגיד אחרי 120 שנה, כשתגיעו לשם למעלה, וגן עדן לא יהיה בדיוק כמו הגן עדן שחלמתם אותו, לפחות תוכלו להתנחם בעובדה שהיה לכם כאן גם עדן עלי אדמות. סלמת דדש, שלום יפת, שתהיה לי בריא קדוש, חלום, וואלה חלום, באימא שלי, כמו חלום.